שלום לכולם, אני אפרת מקרושסקו, ללמוד לסרוג עם סרטוני הדרכה באינטרנט. אני מקווה שכולכן מוכנות לשיעור הזה, אני תמיד מחכה ליום שלישי בציפייה. והיום אנחנו נלמד לסרוג את החוטלות המתוקות האלה, ואנחנו נלמד דווקא דברים מיוחדים היום. בגדול, הדוגמה יחסית קלה, כי היא חוזרת על עצמה. יש כאן חזרה של שתי שורות, היי שיראל. יש כאן חזרה של שתי שורות למעשה, אבל אנחנו הופכים את השורות לסיבובים. אנחנו נלמד בדוגמה הזאת לסרוג את השורה הראשונה בלי שרשרת עיניים, ואנחנו נלמד לייצר את האפקט של הדוגמה. אנחנו בעצם למדנו בשיעור שעבר איך לסרוג את הנעליים האלה, ובעצם יצרנו דוגמת פטנט, כי סרגנו בשורות, ובסוף סגרנו את השורות, יצרנו את הצורת נעל. כשאנחנו סורגים בשורות, וגם את הדוגמה הזאת אנחנו נסרוג עם חצאי עמודים, אנחנו מקבלים איזשהו אפקט, כי פעם אנחנו הופכים את העבודה לצד ימין, ופעם אנחנו הופכים את העבודה לצד שמאל, וחצאי עמודים נראים אחרת מכל צד. אז אני הולכת ללמד אתכם היום משהו שעד היום לימדתי רק בקורס סגור, וזה איך לסרוג את החצי עמוד הפוך, ממש תמונת ראי של כל הפעולות, כדי שתוכלו לקבל את האפקט של סריגת השורות, ובעצם לא להיות במצב שאתן צריכות לתפור את החתיכה הזאת. כאן אין תפירה, זה ממש נסרג בסיבובים. היי לכולן, מתוקות, אנחנו כבר מתחילים. אז הדוגמה הזאת נסרגת למעשה בסיבובים, לא בשורות, אבל היא נראית בדיוק כמו הפטנט שסרגנו בשורות, רק שאנחנו מניחים את זה בצורה מאוזנת, זה ממש נראה כמו אקורדיון. אפשר לסרוג את זה בכל מידה, אתם תראו לפי המידה של ההתחלה. אני כמובן אסרוג רק 20 חצאי עמודים לדוגמית של השיעור, כדי שאני אוכל ללמד אתכן, ואני אסביר לכם מה ההיקף שאתן צריכות לקחת. אנחנו נסרוג את השורה הראשונה בלי שרשרת עיניים, אז אנחנו נתמקד בתחילת השיעור באיך לייצר את השורה הזאת. הסיבה שאנחנו מתחילים בלי שרשרת עיניים היא שאנחנו רוצים שהעבודה תהיה גמישה משני הצדדים. אנחנו למעשה רוצים לשים זה כמו חבק, לשים את החוטלות מעל הנעליים, או אפילו להעביר אותם דרך הנעליים, ואנחנו לא רוצים שיהיה מצב שאם אנחנו מתחילים עם שרשרת עיניים, אז אין לנו את הגמישות הזאת כדי לפתוח את השרוול הזה ולהשחיל אותו על הנעל. אז אנחנו נתחיל בסריגה של חצי עמוד ללא שרשרת עיניים. כאן אנחנו נתמקד בתרגול. אני ממליצה לכן, מי שלא מכירה את הטכניקה, לסרוג איתי דוגמית קטנה של 20 חצאי עמודים, ואחר כך, אחרי שתכירו את הטכניקה, להיכנס לפרויקט עצמו ולסרוג לכן חוטלות בגודל שאתם רוצות. ואחר כך, אחרי שנסיים את השורה הראשונה ונחבר אותה לטבעת, ונתחיל לסרוג בסיבובים, אנחנו מיד נתחיל את הלימוד של איך לסרוג חמודות. אני רואה את כל הלבבות שלכם. אנחנו מיד נתחיל ללמוד איך לסרוג את החצי עמוד הפוך. עכשיו, אני יודעת מניסיון וגם ממחקרים שקראתי, שברגע שאנחנו מאתגרים את עצמנו בדברים חדשים, אנחנו למעשה מתנתקים מכל הסביבה החיצונית, מתמקדים רק במה שאנחנו עושים, ולוקח למוח שלנו משהו כמו שעה של חזרתיות, עד שהוא מייצר כישורים חדשים במוח. ולמה אני אומרת את זה? אנחנו הולכים בעצם לקחת את הפעולת סריגה של החצי עמוד שאנחנו מכירות, ולהפוך את כל הפעולות כדי שזה ייראה כאילו זה סרוג בשורות. אז תהיו סבלניות עם עצמכן בעיקר, זה עניין של תרגול. לא לכעוס על עצמך בשום פנים ואופן אם לא מצליח על הפעם הראשונה. אני מודה שזה מאתגר ללמוד משהו ממש ממש חדש בשידור חי. בדרך כלל אני מביאה לכם דוגמאות למתחילים, אבל רציתי קצת לאתגר אתכן, קצת לתת לכן משהו להתעסק בו, משהו חדש ללמוד. והדוגמה עצמה, כמו שאמרתי, היא יחסית פשוטה, כי זה בסך הכל שתי שורות מאוד קלות שחוזרות על עצמן. לא צריך לזכור הרבה דברים, פשוט להתחיל לסרוג. אז היי לכולן, מתוקות. הנה, אני כבר עוברת לידיים. ככה זה נראה מקרוב, ואני גם אכנס איתכן
לשידור עצמו, כדי שאני אוכל גם לראות את התגובות שלכן, כי מהטלפון זה קופץ לי כל כך כל כך מהר, שקשה לי לקרוא את, את מה אתן כותבות לי. אז הנה, נכנסתי לשידור, יופי, היי לכולן, היי ניצה, היי רות, היי מאירה, יופי, איזה כיף שכולכן איתי. אוקיי, אז ככה הדוגמה נראית מקרוב, אני אראה לכם גם עם הנעלי בית, כמה זה ממש אותו הדבר, אותו אפקט של, של הפטנט שיצרנו, רק שאת זה אנחנו סורגים בסיבובים, ואת זה סרגנו בשורות. כן, רחל, זה בהחלט מעניין, הולך להיות לנו שיעור מעניין. אני כמובן בשיעור הזה עובדת עם הסרגה מספר 6 וחוט תואם. בשיעור הקודם סרגנו עם אליזה סופרלנה מקסי. היום אני גם סורגת עם אליזה סופרלנה מקסי, אבל לקחתי צבע אחר. מי שרוצה לדעת מה המספר של הצבע ג'ינס המהמם הזה, אני כבר אמצא אותו על החבק. מספר 390, זה קצת מחוק. אז יש לנו את הצבע ג'ינס, יש כמה צבעים ממש ממש יפים בדגם הזה של החוט, ואני ממליצה עליו בטמפרטורות גבוהות, ותראו את השילוב, אם אני שמה את שני החוטים יחד, תראו איזה תענוג לעיניים. ממש מרגיע ונעים, והוא מעולה למי שרוצה, מי שסורגת בשתיים ורוצה לסרוג מזה סוודר, אז אני מאמינה שמבחינת כמות לאדם בוגר זה משהו כמו בין 8-10 חבילות, ואפשר לעשות שילובים ממש ממש יפים, קרדיגנים, סוודרים, וזה חוט פשוט תענוג לעבודה. כיף לעבוד איתו, זה נסרג מהר. אז אנחנו מתחילות. אני מתחילה בעצם בלסרוג את השורה הראשונה ללא שרשרת עיניים. עידית, את שואלת איפה אפשר לרכוש? אצל עדי. אני חושבת שלא פרסמתי את הטלפון שלה היום, אני אפרסם אותו יותר מאוחר, מי שרוצה לרכוש את הצמרים האלה. ובקרוב אני גם, אני עובדת על חנות אינטרנטית לרכישת צמרים, כדי שתוכלו לקנות חוטים בצורה נוחה דרך האינטרנט, לדעת כמויות, לדעת שילובי צבעים, שתוכלו ממש להסתדר לבד. אז בקרוב אני אפרסם לכם, ברגע שזה יהיה מוכן, אני אפרסם לכם קישור שתוכלו לרכוש צמרים, גם של השיעורים האלה, גם של פרויקטים אחרים, מה שתרצו. אז תסמנו לי בלייק או בלב או בתגובה אם אתן מוכנות עם המסרגה ועם החוט. מי שרוצה לעבוד עם מסרגה דקה יותר, רק צריך לשים לב שאנחנו מתאימים את עובי החוט אל המסרגה. זאת אומרת שכשאני מניחה את החוט על שקע וו המסרגה, אני רואה שהחוט ממש ממלא את השקע ממש עד הקצה, ואז אני יודעת שיש לי התאמה. אז כמובן שצריך לסרוג יותר סיבובים ויותר חצאי עמודים בשורה הראשונה כדי להגיע להיקף שרוצים, והסיבה שאני עובדת עם החוט העבה הזה זה כי אני מאוד אוהבת לגוון את סוגי העבודה שאני, העבודות שאני סורגת. אני בדרך כלל סורגת כמה דברים במקביל, עכשיו אני גם עובדת על כמה פרויקטים בשתי מסרגות, אז אני אוהבת שזה נסרג מאוד מאוד מהר, וזה כיף ואפשר. כמובן אני רואה שאתם עושות המון מתנות לאהובים שלכם, לנכדים, לנינים, אז כמובן שאתם תוכלו לסרוג להם הרבה יותר עם החוט עבה, ואתם מגיעים לגודל של הפרויקט ממש ממש מהר. אביבה שואלת אם סופרלנה זה צמר אקרילי, כן, הוא מעורב אבל עם צמר רגיל. יש פה 75% אקריל, 25% צמר. מי שרוצה נטו אקריל, אני חושבת שאני אפרסם לכם חוטים אחרים שהם רק אקרילים. הבנתי שיש לנו הרבה טבעוניות בקבוצה, אז זה בסדר גמור. תודה רחל על הפרסום של הטלפון של עדי. אז אנחנו מתחילות, ואנחנו מתחילות בלייצר פשוט עין שרשרת רגילה. אני מחזיקה את הקצה של החוט ביד הסורגת, אם זה יד ימין או יד שמאל, לא משנה. אני מניחה את האצבע של היד השנייה מאחורי החוט שאני עובדת איתו, ואני מלפפת את החוט פעמיים על האצבע עד שיש לי שתי לולאות. משאירה פה, מותחת קצת את החוט שיהיה לי במה להחזיק, ומחזיקה את שני החוטים ביחד כדי שתהיה לי איזושהי אחיזה נוחה, מתח סריגה, לא חייבים חזק, פשוט שיהיה משהו שמחזיק. לוקחת את הלולאה שרחוקה מהציפורן ומעבירה אותה פעם אחת מעל הלולאה שהייתה קרובה,
ושוב אותה פעולה, רק הפעם את הלולאה שרחוקה, אני מפילה מעבר לאצבע ונשארתי עם לולאה אחת. עדי שואלת אם אני אתן גם שיעורים בשתי מסרגות. אף פעם לא לימדתי בשתי מסרגות ככה בצורה מסודרת. זה היה פרויקט פה, פרויקט שם. אני בהחלט מוכנה לחשוב על זה. אני לא יודעת כמה מכן בקבוצה סורגות בשתי מסרגות, או כמה מכן בקבוצה מפחדות משתי מסרגות, כי הן לא יודעות לפתור בעיות כמו עיניים נופלות או עיניים מסובבות או דברים כאלה. אם באמת תכתבו לי בקבוצה, אפילו עכשיו בתגובות, אני אעבור על זה אחר כך. אם אתם רוצות שאני אלמד אתכן גם בשתיים, אז בשמחה אני יכולה לכוון לפרויקטים קטנים בשתיים, או סרטונים במקביל. אז התחלנו עם, אני חוזרת להדרכה שלנו, התחלנו עם עין אחת על המסרגה, לולאה, לא, אני לא סופרת אותה, זאת לולאה לא סרוגה, ואני ממליצה שהעין הזאת לא תהיה אדוקה על המסרגה. בדרך כלל אני אומרת לכן להדק את הלולאה על החלק הרחב של המסרגה. הפעם אני אומרת לכן קצת להגדיל. אז אני רואה שחלק רוצות ללמוד בשתיים, חלק אוהבות... כן, מסרגה אחת זה קל, אבל אורלי, יש לי חדשות מסעירות לכולכן. שתי מסרגות זה עוד יותר קל ברגע שיודעים לפתור את הבעיות. כי... כולם בעצם נרתעות משתי מסרגות בגלל החשש של עיניים נופלות ותיקונים. ברגע שמבינים את הבעיות ואת הטעויות ואיך לתקן אותם, זה הופך להיות הרבה יותר קל ממסרגה אחת, מניסיון. אז שוב, אני מגדילה טיפונת, אני רואה שאתן מגיבות, נהדר, אתן רוצות ללמוד בשתי מסרגות, אין בעיה, אני אבדוק מה אני יכולה לעשות. תמשיכו להגיב לגבי השתי מסרגות, אני אחר כך יעבור על ה... מה שכתבתם, ואני אבין פחות או יותר מה הסדר גודל. אכן קבוצה של קרושה, אבל אנחנו סורגות ואפשר ללמוד גם בשתיים. אז אנחנו מתחילות בעין שרשרת אחת. אני מלפפת חוט על המסרגה ומעבירה את הלולאה דרך את החוט דרך הלולאה שהייתה על המסרגה. אז העין הראשונה שסרגתי, אני כבר הולכת לעבוד לתוכה. אז תסתכלו כל אחת על העבודה שלה. יש לכן בעצם עין אחת שסרגתן, שהיא טיפונת משוחררת, כי הגדלנו אותה, ולולאה אחת על המסרגה. ועכשיו אנחנו מתחילות לסרוג את השורה הראשונה, ללא שרשרת עיניים. שימו לב, כשאתן מסתכלות על העין הזאת, אתן רואות ממש את הצורה של הטיפה, ממש צורה של עין. ואם תסובבו על הצד, יש פה בליטה אחורית, חוט אחורי, שיוצא ממש מאיפה שחוט העבודה יוצא. אנחנו מכניסים את המסרגה אל החוט האחורי הזה. אני ארים אותו רגע עם מחט רקמה, כדי שזה יהיה ברור יותר. זה החוט שדרכו אנחנו הולכות לסרוג. אתם יכולות לקחת מחט רקמה וטיפונת להגדיל את הלולאה הזאת, כדי להקל עליכן את תחילת השורה. אחר כך כבר לא צריך לעשות את זה. אז אני הגדלתי, הרמתי טיפונת את הבליטה האחורית, אני מכניסה את המסרגה מתחת לבליטה האחורית הזאת, זה השלב הראשון, מלפפת חוט ומושכת לולאה, ושימו לב שאתן מושכות לולאה שהיא פי שתיים מהלולאה הימנית על המסרגה, ממש ארוכה פי שתיים, זה האורך של הלולאה הימנית, זה האורך של הלולאה השמאלית, ממש פי שתיים. הלולאה הזאת, אנחנו הופכים אותה עכשיו לעין, ורק אחר כך אנחנו סורגות את החצי עמוד. אז אני מלפפת חוט על המסרגה, סורגת עין שרשרת רק דרך הלולאה השמאלית, שימו לב, דרך הלולאה השמאלית, עין שרשרת אחת, אופה, בצל יחות, מלפפת. ועוברת דרך לולאה אחת, זאת בעצם תהיה עין הבסיס של החצי עמוד שאני סורגת עכשיו. עכשיו יש לי שתי לולאות על המסרגה, אני מלפפת וסוגרת את שתי הלולאות. זה היה החצי עמוד הראשון של שורת בסיס בלי שרשרת עיניים. עכשיו למעשה העבודה תרד לנו, הסריגה תרד לנו בצורה אנכית. בדרך כלל אנחנו עובדים שהעבודה בצורה מאוזנת. עכשיו שאנחנו נסרוג את השורה, היא תלך ותרד למטה בכל חצי עמוד.
בחצי עמוד הבא, מה שאני צריכה לעשות, זה להכניס את המסרגה מתחת לשני החוטים של העין מהצד. אז שני החוטים של העין מהצד, אם אני מסתכלת על חוט הסריגה, חוט הסריגה והעין מהצד יוצאים מאותה הנקודה. נכנסת מתחת לשני חוטים מהצד, דרך העין שבצד, מלפפת חוט ומושכת לולאה ארוכה פי שתיים מהלולאה הימנית, מלפפת, סורגת עין שרשרת אחת, בעצם סוגרת רק עין אחת, מלפפת וסוגרת שתיים. אני רואה, שרה, שביקשת שאני אחזור שוב. האם את רוצה שאני אחזור ממש מההתחלה? אני רוצה שגם תכתבו לי תוך כדי, כשאתן רוצות שאני אחזור על משהו, כי זה, אנחנו צריכות לתרגל עכשיו את השורה הראשונה. אין לי בעיה להתחיל מההתחלה, זה מאוד מאוד חשוב שהשורה הראשונה תהיה גמישה ונוחה לעבודה. ובעצם אנחנו כל פעם נסרוג עין שרשרת אחת כדי לייצר פה את שני החוטים בחלק התחתון של העבודה. זה בעצם למעשה בצד שמאל של העבודה, ואז את החצי עמוד. אוקיי, אז אני מתחילה עוד פעם, אני רואה שגם חנה, בוא נעשה מההתחלה, ומי שמנסה לסרוג יחד איתי, ומשהו היה לה לא ברור, אז לא לסרוג יחד איתי, רק להסתכל מה אני עושה. אני מתחילה שוב את ההסבר מההתחלה. אז העין הראשונה, הלולאה הראשונה שעל המסרגה, היא קצת יותר גדולה מהרגיל כדי שיהיה נוח. אני מלפפת חוט על המסרגה, אתן יכולות אפילו לצבות פה את החוט, לצבות את החוט של המשיכה, אחרי הליפוף להחזיק פה את הלולאה, ורק אז ללפף ולהעביר דרך הלולאה. אתן רואות שכאן החזקתי בצביטה את הלולאה, אני אראה את זה שוב, וזה בעצם הבליטה האחורית שאנחנו סורגים אליה. עוד פעם, יש לי לולאה שהיא יחסית גדולה יותר מהמסרגה, אני מלפפת חוט על המסרגה, לפני שאני מעבירה, אני מחזיקה את חוט העבודה משמאל, צובטת אותו, ורק אז מעבירה את החוט דרך הלולאה. אז למעשה יש לי את העין מקדימה, ואת הבליטה האחורית יצרתי אותה גדולה יותר, יצרתי אותה משוחררת יותר, במקום להרים אותה עם המחט רקמה. האם עד לכאן זה היה ברור? למעשה, התחלה של סריגה של שורה ללא שרשרת עיניים. אמרתי, היום אנחנו עובדים על שני דברים חדשים שדורשים תרגול. אין לי בעיה לחזור על זה שוב ושוב, כי חשוב לי שתדעו לסרוג את זה. כמובן שזה עניין של תרגול. אמרתי, לא לכולם יצליח ממש על ההתחלה. מי שמרגישה בגוף איזשהו מתח וקשה לה בעצם להתרכז, והלימוד בזמן השיעור מקשה עליה, אני ממליצה בחום להתבונן, להיות איתנו רק בהסתכלות, ואחר כך שתצא ההקלטה, פשוט לראות את השיעור המוקלט, ואז אתם תוכלו לחזור על זה שוב ושוב. הנה, אני רואה שדליה כותבת שהיא רק צופה. מצוין, מצוין. אז יש לי את הלולאה האחורית, וזה היה ברור, אני מכניסה את המסרגה אל הלולאה האחורית הזאת, ומלפפת ומושכת לולאה. את הלולאה שאני מושכת, אני מוודא שאני מושכת אותה יותר ארוך מהלולאה הימנית. עכשיו כשאני אלפף ואני אסגור רק עין אחת, אני בעצם יוצרת את העין שאני צריכה להיכנס אליה אחר כך, אנחנו נכנסים אליה מהצד. אז עכשיו אני מלפפת, סוגרת לולאה אחת, אפשר להחזיק עם האצבעות את שני החוטים האלה פה מהצד, כי עוד מעט נצטרך להיכנס תחתם. יש לי שתי לולאות על המסרגה, ואני מסיימת סריגה של חצי עמוד. מלפפת וסוגרת שתיים. עכשיו אני סרגתי את החצי עמוד הראשון. העין שקרובה אל המסרגה זה ראש החצי עמוד. העין שסגרתי ראשונה לבד, זו העין שרשרת, זה בעצם הבסיס. אז עכשיו אני מכניסה את המסרגה אל הבסיס. אם אני רואה עבודה נמצאת מהצד, אני מסובבת את הבסיס אליי, ואני רואה כאן שני חוטים.
אני מכניסה את המסרגה מתחת לשני החוטים האלה, למעשה כאילו מהצד, ואני מלפפת ומושכת לולאה. שוב, לולאה גדולה יותר מהלולאה הימנית, מלפפת, סורגת רק עין שרשרת אחת, סוגרת רק לולאה אחת. עכשיו יש לי שתי לולאות על המסרגה, אני מלפפת וסוגרת שתיים. שולמית, את שואלת מה האורך? אני עוד מעט אדבר על האורך. אני רק רוצה לקבל מכן את האישור שההתחלה, הבסיס, הוא מובן. אז שוב, יש לי כאן שתי עיניים פה בצד, שני חוטים שממש נראים כמו עין. אני נכנסת מתחת לשני החוטים האלה בלבד. מרוב שסרגתי עם החוט הזה היום, אז אני קצת מפצלת אותו. אז נכנסתי מתחת לשני חוטים, ואני מושכת לולאה גבוה. מה זה גבוה? פי שתיים מהלולאה הימנית. מלפפת, סוגרת עין אחת בלבד, לולאה אחת בלבד. קצת מזכיר סגירה של סריגה טוניסאית. שוב, יצרתי כאן את העין בצד. מי שזה נוח לה, יכולה להחזיק פה את העין כתזכורת לאן להיכנס. יש כאן שתי לולאות על המסרגה, אני מסיימת את הסריגה של החצי עמוד. מלפפת וסוגרת שתיים. שוב, נכנסת דרך העין מהצד, מושכת לולאה יותר גדולה מהלולאה הימנית, מלפפת, סוגרת עין אחת, מלפפת וסוגרת שתי לולאות. אז שוב, כל העיניים שנמצאות באזור של, יש לי את הלולאה על המסרגה, שיוצאת מתוך העין האחרונה, ולמעשה העין האחרונה היא ראש החצי עמוד. זו בעצם השורה שלנו. שושי שואלת כמה חבילות יספיקו, אחת מספיקה. אפשר לסרוג כמה חוטלות עם אחת. זה כמובן תלוי מה הגובה של החוטלות שאת סורגת. אז אנחנו עכשיו נדבר על המידה. חגית, את שואלת אם אפשר מההתחלה, אני משערת שאולי לא נכנס מההתחלה, כבר עברנו על זה פעמיים, אז אולי פשוט תצפי בנו ואחר כך תוכלי להתחיל מההתחלה. אז מי שסרגה, אנחנו ביחד, אני אתכם עשיתי 1, 2, 3, 4, 5, יש כאן, סליחה, 4, זה הצד, 1, 2, 3, 4, ואם יש לכם 4 או 5, אתם יכולות כבר לעשות את הפעולה הזאת של המתיחה בעדינות מהצדדים, ואז תראו שבעצם השורה הראשונה שלכם היא סופר סופר גמישה. אז כמה ארוך אנחנו סורגים? כל אחת מחליטה איפה היא רוצה שהחוטלות ישבו. לי יש למשל את המגף הנמוך הזה, אז אני בדקתי את ההיקף של אזור הקרסול שלי, ובדקתי כמובן שאחרי שסיימתי לסרוג את השורה הראשונה, שאני בקלות יכולה להלביש את החוטלות על המגפיים, בלי שזה יהיה לוחץ מדי, שאני פשוט לא ארגיש את החוטלות עליי כשאני שמה אותם. אז אני בעצם סורגת שורה ראשונה של חצאי עמודים, שהיא באורך של ההיקף שאני רוצה, כדי שהטבעת שאנחנו יוצרים בסוף תיכנס על הרגל. אז אני ממשיכה. אפשר לסרוג רצועה לתיק ורדה? אני חושבת שלא, כי זה נמתח מדי. אנחנו רוצים שרצועות לתיק יהיו יציבות יותר. אז אני ממשיכה לסרוג חצאי עמודים ללא שרשרת עיניים, כי למעשה אני כל פעם יוצרת פה את העין שרשרת מהצד. אז שוב, אני נכנסת עם המסרגה אל הצד השמאלי, כאן אם אני מסובבת אותו אליי, דרך שני החוטים מהצד, מלפפת חוט, מושכת לולאה ארוכה יותר, מלפפת, סורגת רק עין שרשרת אחת מתחת לחוט השמאלי, ועכשיו שוב מלפפת וסוגרת שתיים כדי לסיים את החצי עמוד. אז כאן יש לי את ראש החצי עמוד וכאן יש לי את העין של החצי עמוד. שוב נכנסת תחת שני החוטים של העין, מושכת לולאה, מלפפת סוגרת עין אחת, מלפפת סוגרת
2. האם אפשר לסרוג כבסיס לעפודה? בוודאי. אני יודעת שמי שסורגת במסרגה אחת, עושה בדרך כלל פטנט ב-2 ואז עוברת למסרגה אחת, אבל זה בהחלט פתרון לא רע בכלל, כי יש לו ממש גמישות ורקות, ואפשר להשתמש בזה בתור שורה ראשונה לפרטי לבוש, אם אתם רוצים שהם בעצם לא יהיה להם את התקיעות הזאת של שרשרת עיניים כשמתחילים. אז ככה אנחנו בעצם רואים את החצאי העמודים תוך כדי שהם נסרגים, הם בעצם יורדים למטה בצורה אנכית, במקום שאנחנו נסרוג ככה את חצאי העמודים בצורה מאוזנת. אז אני להדגמה של השיעור שלנו אסרוג, בוא נגיד 20 חצאי עמודים ללא בסיס של שרשרת עיניים. למה ללא בסיס של שרשרת עיניים? כי אנחנו יוצרים את הבסיס תוך כדי תנועה. הגמישות נשמרת לאורך זמן, כן. איזו הייתה שאלה של אדית, אם הגמישות נשמרת לאורך זמן, אז בוודאי. והראיתי לכם בעבר בקבוצה, מי שאיבדה את האלסטיות, בוא נגיד של הכובע או של הסוודר, אפשר לרכוש חוטי סריגה שהם בעצם חוטי גומי, או חוטי תפירה שהם גומי, ובאזור שאתם רוצות להחזיר חזרה את הגמישות, לסרוג עיניים שטוחות בחלק הפנימי, והחוט גומי מכווץ בחזרה את העבודה. אז ככה לא צריך לפחד אם הגמישות, בוא נגיד הכביסה, עושה את שלה, וכמובן לאורך זמן כל דבר מאבד מהגמישות, אז אפשר לסרוג את השרשרת עיניים, או עיניים שטוחות, סליחה, עם חוט גומי. אז בואו נספור כמה סרגתי עד עכשיו. אני סופרת כרגיל מהחצי עמוד האחרון שיצרתי, בעצם הלולאה שלי יוצאת ממנו. אז זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4. אז יש לי 14, נשאר לי עוד 6, נכנסת, סורגת את העין שרשרת ומסיימת. חצי עמוד, אז זה כבר 15, ממשיכה ל-16 ו-17. תעשו את זה לאט, לא צריך למהר, ועין אחת ו... אם אני לא טועה זה 18, עוד מעט אני אספור שוב. ו 19 ו 20. עכשיו מי שזה פעם ראשונה שהיא לומדת לסרוג שורה ראשונה ללא שרשרת עיניים, יש לי את הסרטון הדרכה הזה באתר קרושי סקול, בדף קורס ריגה במסרגה אחת, יש את הסרטון הזה איך להתחיל עמוד מקוצר בלי שרשרת עיניים, עמוד בלי שרשרת עיניים, יש גם עיניים שטוחות, אני לא זוכרת. אז זה משהו שקיים ברשת, הלימוד הזה קיים ברשת כבר הרבה זמן, אבל לא הרבה מתנסות, כי כמו השאלות ששאלתם בהתחלה, לא תמיד ברור לאן להיכנס. אז היה לי חשוב להראות לכן את זה, אנחנו עכשיו נכנסות לחורף, הרבה מאיתנו סורגות פרטי לבוש, וזה סופר סופר חשוב הגמישות הזאת, גם לכובעים אגב, מי שרוצה להתחיל את הכובע מהאזור של המצח. אז אני סופרת שוב, אני רגע ירים את הלולאה, ואני סופרת מהחצי עמוד האחרון. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ו-10. אז עכשיו רק תאותתו לי בלייק, לב או תגובה, שאנחנו יכולות לעבור לשלב הבא. השלב הבא כבר יהיה סריגה של חצי עמוד הפוך. אז ככה זה נראה. מהצד הפנימי, אנחנו עוד מעט נקפל ונסרוג כאן עין שטוחה, זה בעצם צד ימין, נראה כמו ממש כמו שרשראות כאלה, והחלק הפנימי נראה כמו החלק האחורי של תח עמוד מקוצר, או אפילו נראה כמו עמודים או כמו חרוזים כאלה,
אגב, לדעתי החלק הפנימי יותר יפה. אפשר להמשיך. נהדר. אוקיי. אז אחרי שיש לי את האורך שאני רוצה, שוב אני חוזרת, האורך שאני רוצה זה ההיקף שאני רוצה. זאת אומרת, שאם הייתי רוצה לסרוג צמיד עכשיו, אז זה היה נכנס לי על על מפרק כף היד, בלי בעיה, הייתי יכולה להכניס את כל היד, ולהניח את הצמיד כאן. אבל אם אנחנו רוצים חוטלות, כמובן שזה צריך להיות ההיקף שצריך לעבור את המגף, וכמובן לשבת באזור הקרסול, ואולי קצת יותר גבוה. אז עכשיו, אחרי שיש לי את השורה הראשונה, שימו לב איך אתן מחזיקות את העבודה. שימו לב שבצד ימין המסרגה בחלק העליון והלולאה בחלק העליון, החוט יורד פה מלמטה. מצד שמאל תחילת השורה, החוט של תחילת הסריגה פונה למטה. למטה זה שרשרת העיניים. איפה שהחוט הקצר בעצם זה השרשרת עיניים. איפה שהלולאה שעל המסרגה זה הראשים שלנו. אז אני מקפלת את החצי עמוד הראשון, מביאה את החצי עמוד הראשון אל החצי עמוד האחרון, ואני מכניסה את המסרגה אל תוך הראש הראשון, ועם החוט מאחור תופסת את החוט וסורגת עין שטוחה. אופה. סובבתי את העבודה, רק רגע, עוד פעם. מביאה את ההתחלה אל הסוף, וסורגת עין שטוחה. החוט פה נמצא למטה, אז זה קצת לא נוח להרים אותו לחלק האחורי, אבל מרימים אותו לחלק האחורי, כדי לסרוג עין שטוחה. אתן רק צריכות לשים לב, שהעבודה לא מסובבת, שיש לכם בעצם עין שטוחה אל הראש הראשון בשורה. אני אראה את זה שוב, תאותתו לי אם העין השטוחה הייתה ברורה. אתן יכולות גם לסובב בצורה כזו שאתן מקבלות מין עיגול, אולי יהיה לכם יותר קל ככה, שאתן מקבלות מין עיגול, והחוט של תחילת העבודה נמצא פה בפנים, חוט העבודה מאחור, ונכנסת אל הראש הראשון, וסורגת עין שטוחה. למעשה, אחרי שסרגתי עין שטוחה, החוט הקצר צריך לפנות כלפי מעלה, החוט עבודה נמצא מאחור ולמעלה, סליחה, החוט הקצר למטה, החוט עבודה למעלה, והשורה לא מסובבת. אחר כך, את הקצה של החוט פה, אנחנו מכניסים אל תוך העיניים ומחברים את ההתחלה. יופי, ברור. אז עכשיו אני עולה עין שרשרת אחת, ואני מתחילה את הסריגה של החצי עמוד הפוך, ואנחנו סורגים את החצי עמוד הפוך רק אל הקשתות הקדמיות. עכשיו אני מבקשת לא לסרוג יחד איתי, אלא רק להסתכל. החצי עמוד הראשון נסרג אל תוך הראש הראשון, היכן שבעצם סרגנו עין שטוחה. יש לנו פה עין שטוחה שאנחנו לא נסרוג אליה. אני רק אשים פה רגע סמן כדי שנדע לדלג מעל העין השטוחה הזאת. זה לא מקום לסרוג אליו. אני אקח לידי עוד סמן שיראה לנו את ההתחלה של הסיבוב. עליתי עין שרשרת אחת, אז למעשה אנחנו לא סורגים אל העין השטוחה, לא סורגים אל העין שרשרת. בכל סיבוב אנחנו בעצם מתעלמים מהשניים האחרונים. ועכשיו אני מתחילה את הסיבוב שלי בסריגה אל קשת קדמית בלבד, ושימו לב איך כל הפעולות משתנות, ממש ממש משתנות. החוט נמצא לפני המסרגה, לא לסרוג איתי, מסרגות על השולחן. החוט נמצא לפני הסריגה, אני מביאה אותו מלמטה קדימה. אני מכניסה את המסריגה בעצם מאחורה קדימה, מהמרכז של החצי עמוד הראשון, איפה שסרגתי עין שטוחה והיא נמשכה קצת הצידה. נכנסת מאחורה קדימה, בעצם מהמרכז של העין קדימה. תופסת את החוט, מושכת לולאה. יש לי שתי לולאות על המסריגה ושימו לב, איך אני סוגרת את החצי עמוד, איך אני סוגרת את שתי הלולאות. בדרך כלל אנחנו מלפפים ככה, מה זה ככה? החוט נמצא מאחור,
אנחנו יורדים משמאל לחוט האחורי ותופסים אותו מאחורה. הפעם אנחנו תופסים את החוט מקדימה, וכדי שלא יהיה צפוף ולא יהיה מתח סריגה, אני קודם כל מחזיקה פה למטה את החוט שיוצא, אני צובטת עם שתי האצבעות כדי שלא תהיה לי כאן מתיחה. אני מכניסה את, מעמידה את המסרגה, סליחה, מאחורי חוט העבודה, ומושכת את חוט העבודה דרך שתי הלולאות. וסרגתי את כל החצי עמוד בפעולות הפוכות. אני מראה את זה שוב, עכשיו אתן יכולות לסרוג יחד איתי. אז עלינו עין שרשרת, חוט העבודה נמצא מקדימה, אפשר להחזיק אותו עם האצבע שלא יפריע למסרגה אם רוצים. אני נכנסת אל הקשת הקדמית הראשונה, אבל ממש מהמרכז של העין, ואז אני מוציאה את המסרגה קדימה אליי. אני יכולה לעזוב את האחיזה של החוט. אני מביאה את החוט למטה כדי לתפוס אותו ולהעביר אותו דרך הקשת הקדמית. יש לי שתי לולאות על המסרגה. כדי לסגור בליפוף אחורי, אני תופסת כאן את החוט שיהיה לי קל, שתהיה לי איזושהי יציבות. המסרגה נמצאת מאחורי חוט העבודה, ואני מעבירה את חוט העבודה. אפשר לתפוס מאחורה, ואחרי שזה נתפס ויש גם את היציבות של האגודל, אפשר לסובב קצת את המסרגה למטה כדי שהוו תתפוס טוב את החוט, ואז לעבור דרך שתי הלולאות. אז רק תסמנו לי, יש לנו עכשיו סיבוב שלם לסרוג, תסמנו לי שההסבר או שאתן מצליחות עם הידיים בעצם להפוך את כל הפעולות, ואני מודה שזה מאתגר, אנחנו מייצרים עכשיו חיבורים חדשים, נוירונים חדשים מתחברים במוח, והאתגר הזה עושה טוב לגוף. אז חוט מקדימה, אני נכנסת אל הקשת הקדמית הבאה מהמרכז קדימה, מושכת לולאה, מחזיקה את החוט, מלפפת מאחור, תופסת את החוט מאחור, וסוגרת לולאה. 2. הנה, שרה, אני מראה את זה שוב. חוט מקדימה, תופסת אותו שיהיה לי נוח, זה לא חובה. נכנסת מהמרכז של החצי עמוד עם המסרגה, ויוצאת עם המסרגה קדימה אליי. עכשיו אני מביאה את החוט קדימה כדי למשוך אותו דרך הקשת הקדמית הזאת. חוט קדימה, מושכת לולאה, אני גם מסובבת את המסרגה, שימו לב תוך כדי... כדי לצאת החוצה, המסרגה שלי ממש עושה סיבוב, כדי להעביר את החוט. מחזיקה כאן, כדי שהחוט לא ישתחרר לי. תופסת את חוט העבודה מאחורה, מסובבת טיפונת את וו המסרגה שתהיה לי אחיזה. גם עם האגודל, אפשר להעביר את האגודל קצת אחורה, כדי שהתפיסה תהיה יותר נוחה, ואני סוגרת חוצה. שתי לולאות. או, יופי, זהבה כתבה שהצליחה. מי שמצליחה ומתקדמת, אז להמשיך עד סוף השורה, לשים לב, לא לסרוג אל העין השטוחה. הסבר מובן טובה. יופי, אוקיי. אז אני ממשיכה. חוט מקדימה, תופסת קשת קדמית, מושכת חוט, תופסת מאחור את חוט העבודה, סוגרת 2. חוט מקדימה, נכנסת מאמצע החצי עמוד כדי להרים רק את הקשת הקדמית, תופסת את החוט, מרימה לולאה קצת יותר גבוה, תופסת כאן את הבסיס של חוט העבודה, מכניסה את המסרגה מאחורי חוט העבודה וסוגרת 2. למעשה, אם אני מסתכלת מהצד השני, זה ממש איקסים של חצאי עמודים, כאילו סרגתי אותם בימין, וזה הצד האחורי, הבליטות, כמו הפנינים שאנחנו מייצרים בסריגת שמאל בשתי מסרגות וגם במסרגה אחת. אז אחרי שמתרגלים לצורת הסריגה הזאת, זה בעצם, אם אני בעצם עושה את הפעולות בלי לחשוב, בלי בעצם לחשוב על רצף הפעולות שאני מייצרת, זה אומר שיצרתי קישורים חדשים חדשים, במוח, והיד שלי יודעת לזוז כמו שהראש שלי
רוצה שהיד תזוז. זה בעצם ללמוד לסרוג את החצי עמוד מחדש. כולנו סורגות, אפשר להגיד, את החצאי עמודים באוטומט, ממש בלי לחשוב מה אנחנו עושות. אנחנו למעשה לא מודעות לפעולות שאנחנו עושות, היד פשוט זזה, ואנחנו רוצים בדוגמה הזאת להגיע לאותה הנקודה שהיד פשוט זזה, שהחוט מקדימה נכנסת מתחת לקשת קדמית, מושכת לולאה, מלפפת מאחור וסוגרת שתיים ונעזרת כאן בצביטה של החוט. אז מי שסיימה את הסיבוב הראשון, אני לא יודעת אם סרגתם איתי 20 חצאי עמודים בשורה הראשונה. שרית כתבה, כן, כן, חמודה. סריגה זה רק תחביב. כן, אני מייצרת לכן מוח חדש, נכון. אני מודעת לזה שכשאנחנו עוסקים ביצירה, אז למעשה אנחנו לא חושבים על שום דבר אחר, אבל יש פה עניין טריקי. ופה מגיע העניין של ללמוד משהו חדש. בגלל זה אני כל כך ממליצה לקחת קורסים לסריגה וללמוד טריקים חדשים, טכניקות חדשות. כי כשאנחנו סורגים באוטומט, בלי לשים לב מה אנחנו עושים, כי אנחנו כבר רגילים לסריגה והיד כבר יודעת איך לזוז בלי לחשוב, למעשה המחשבות שלנו מתפנות ללחשוב על דברים שלא משרתים אותנו. לא משרתים אותנו, הכוונה, יכולים לייצר לנו מתח בגוף. אנחנו נזכרים במה קרה לנו היום עם החברה או בעבודה או משהו במשפחה, ולמעשה הסריגה לא באמת מרגיעה אותנו כי היד עובדת באוטומט, אבל הגוף נמצא בלחשוב על דברים שמלחיצים אותו. אבל כשאנחנו לומדים לסרוג משהו חדש חדש, אנחנו לא יכולים לחשוב על שני דברים במקביל, ולכן הגוף נכנס למצב של רגיעה, כי אנחנו מתמקדים ברצף פעולות שלא מאפשר לנו לחשוב, ואז למעשה אנחנו נותנים לגוף זמן לתקן את עצמו. אז אני הגעתי, ניצה את כותבת, ממש חדש כמו הטלטלים שלמדתם, נכון, הטלטלים בכבשה, נכון. אז אני סרגתי את כל חצאי העמודים, סימנתי כאן את העין השטוחה, אתן לא צריכות, אבל אולי בתור התחלה זה יקל עליכן. יש כאן את העין השטוחה שאנחנו לא סורגים אליה, ולמה? כי בעצם היא סרוגה אל המקום הראשון של הסיבוב הראשון, זאת אומרת היא סרוגה אל הראש הראשון של הסיבוב שהתחלנו. אז אם אני אסרוג עכשיו אל העין השטוחה, וזה מאוד מפתה לעשות את זה, אני למעשה מייצרת הרחבה, ואני לא רוצה לייצר הרחבה, ואתם גם לא תראו את העין הזאת, אז זה לא ייצר לכן חור. אז אני מדלגת מעל העין השטוחה, אני לא סורגת אליה. אני מדלגת מעל העין שרשרת, אני גם אליה לא סורגת. ואני סורגת עין שטוחה אל הראש הראשון בסיבוב. עין שטוחה כרגיל נכנסת מקדימה אחורה, מתחת לשני חוטים. אני רגע יוציא פה את הסמן. נכנסת מקדימה אחורה, מתחת לשני חוטים. ומסיימת סריגה של עין שטוחה. משכתי לולאה, ועכשיו את הלולאה השמאלית אני מושכת מתחת לימנית. וסיימנו את השורה הראשונה שנסרגה עם חצי עמוד הפוך לחלוטין. וזה ממש נראה חצי עמוד מהחלק הפנימי וחצי עמוד הגב שלו בחלק האחורי, וזה מה שייצור לנו למעשה את הדוגמה של הפטנט, ממש כמו שעשינו בסריגת שורות של הנעליים. אז אני מתחילה את השורה הבאה, אני עולה עין שרשרת אחת. אז זאת הייתה שורת דוגמה ראשונה. עכשיו אנחנו סורגות את השורת דוגמה השנייה, ואלה למעשה שתי השורות של הדוגמה. יש לנו את השורה הראשונה ללא שרשרת בסיס כדי לייצר מתיחה נעימה, וגם מראה כאן של עיניים מאוד מאוד יפות. ואז יש לנו שורה אחת חצי עמוד הפוך, וסליחה, סיבוב אחד חצי עמוד הפוך, וסיבוב אחד חצי עמוד רגיל, חצי עמוד כבר כולנו מכירות. אז עליתי עין שרשרת, והפעם אני סורגת את כל הסיבוב אל הקשתות האחוריות. את הסיבוב הקודם סרגנו לקדמי, עכשיו, ולשים לב, לסרוג אל החצי עמוד הראשון שלשם סרגנו את העין השטוחה. אנחנו שוב נתעלם מהעין השטוחה, אני ממליצה בחום לסמן את העין השטוחה,
כדי שתדעו להתעלם ממנה, כי מאוד מאוד מפתה לסרוג אליה. ופשוט זה יעזור לכם גם לזהות את תחילת השורה, כי זה תמיד לדלג על שתיים. אז אני מכניסה את המסרגה אל קשת אחורית בלבד, וסורגת חצי עמוד. גם כאן לשים לב שמושכים לולאה, אז היא פי שתיים מהלולאה הימנית. ולאורך כל הסיבוב אני סורגת חצאי עמודים רק אל הקשת האחורית. עכשיו, אם כשאת מרימה את הקשת האחורית ומושכת לולאה, נפתח לך כאן חור גדול, זה בגלל מתח סריגה. זה קורה בדרך כלל שמלפפים הרבה על האצבע כדי לייצר מתח, ולמעשה אנחנו לא באמת צריכים את המתח הזה. הוא פוגע לנו באסתטיקה. אז מה שאני ממליצה לעשות, להרים לולאה פי שתיים מהימנית, וכמו שעשינו עם החצי עמוד ההפוך, לצבות כאן את הבסיס, ועכשיו כשאני אלפף ואני אסגור, לא משנה כמה אני אמשוך את החוט הזה, הלולאה הזאת השמאלית לא תקטן, ואז היא לא תפתח לי פה חור. אז אני מתקדמת, ומי שסיימה לסרוג סיבוב שלם, של חצי עמוד אל קשת אחורית, יכולה לכתוב סיימתי. אז אני מתקדמת, חצי עמוד אל קשת אחורית, לאורך כל הסיבוב. וזה למעשה השורה השנייה של הדוגמה שלנו. אז הבטחתי שהדוגמה עצמה היא קלי קלות, ובעצם אנחנו לומדים טכניקה חדשה. טכניקה זה שאנחנו מזיזים את המסרגה אחרת, מלפפים אחרת, נכנסים אחרת לתחים. זו טכניקה שבעצם אנחנו לומדים לעבוד בסריגה קצת שונה. אדית כתבה שהיא סיימה, זריזה. יופי, טוב, אני מדברת תוך כדי, ואני כמובן משתדלת לא למהר, כדי שתוכלו לראות מה אני עושה, שלב אחרי שלב. קשת אחורית, ומסיימת חצי עמוד. קשת אחורית, מלפפת, סוגרת שתיים. נכנסת אל קשת אחורית, מושכת חוט, מלפפת, סוגרת שתיים. ולמעשה, כמה שתסרגו, יותר משוחרר ממש להרגיש שאין כאן בכלל, לא מפעילים כאן בכלל מתח על השרירים, הידיים רפויות, אצבעות רפויות, או אני רואה שאתן כבר סיימתן, יופי. כמה שתסרגו, יותר משוחרר בידיים, ככה הסריגה שלכן תהיה יותר אחידה ונעימה. אז זה נראה כאילו יש לי כאן עוד שני ראשים לסרוג אליהם, אבל למעשה זאת העין השטוחה. אז אני מסיימת את הסיבוב, ואתם כבר יכולות לראות מהצד שזה כבר נמאח, יש לנו כבר צלע אחת של אקורדיון. אני אראה לכם את זה, שזה בכמה שורות. זאת צלע אחת של אקורדיון, ועכשיו פה בעבודה שלנו יש לנו סיבוב אחד בחצי עמוד הפוך, וסיבוב אחד בחצי עמוד רגיל. כמובן ההפוך נסרג לקשת קדמית, החצי עמוד הרגיל נסרג אל קשת אחורית, וכל הפעולות האלה ביחד מייצרות לנו את הבליטה, את הצלע הזו. אז אני ממשיכה, סיימתם, יופי, נהדר, נהדר. אז אני מוציאה כאן, מי שלא עובדת עם סמן בעין השטוחה, דרך כלל אנחנו שמים סמן בראש הראשון, אבל הסמן בעין השטוחה הוא חשוב, אני חוזרת כדי שלא נסרוג אליה בטעות ולא נרחיב. אז אני מדלגת מעל העין השטוחה, מדלגת מעל העין שרשרת, וסורגת עין שטוחה אל הראש הראשון. אז אני משחררת. מדלגת אחת, שתיים, ונכנסת מתחת לשני החוטים של הראש הראשון. אפשר לוודא אגב שהלולאה שעל המסרגה היא בגודל המדויק של המסרגה, כדי שהעין השטוחה תצא קטנה ולא גדולה. סיימתי לסרוג את העין השטוחה, אני עולה עין שרשרת אחת, אני מסמנת, אגב כשקורה לכם מה שקרה לי פה, שהחוט קצת משתחרר, אז אני פשוט לוקחת מספריים ועושה תספורת. לא צריך להתרגש מזה. אני לוקחת סמן, מסמנת את העין השטוחה, אפשר רק קשת קדמית אם זה נוח.
טובה שואלת, האם את השורה השלישית סורגים כמו השורה הראשונה? כן, עכשיו אנחנו עוברות לשורת חזרה הראשונה, שבעצם הופכת להיות השורה השלישית. כל השורות, כל הסיבובים, סליחה, אנחנו סורגות בסיבובים. כל הסיבובים האי-זוגיים, 1, 3, 5, 7, יסרגו בחצי עמוד הפוך, וכל הסיבובים הזוגיים, שהם 2, 4, 6 וכך הלאה, יסרגו בחצי עמוד רגיל אל קשת אחורית. זו דוגמה של שני סיבובים, חזרה של שני סיבובים, ואולי ככה יותר קל לזכור. אז אני מתחילה אל החצי עמוד הראשון שסרגתי אליו כבר עין שטוחה ועליתי עין, אני מתחילה ממנו. חוט מקדימה, נכנסת מהמרכז של החצי עמוד כדי להרים רק קשת קדמית, מביאה את החוט אל וב המסרגה מלמטה למעלה, מושכת לולאה, צובטת פה את הבסיס כדי שיהיה לי קל לסגור, תופסת את החוט הארוך מאחור וסוגרת 2. חוט מקדימה, להיכנס מהמרכז קדימה, למשוך לולאה, לצבות, ללפף מאחורה ולסגור 2. ולמעשה אנחנו חוזרות על הסיבוב הראשון שלנו, שהסיבוב הראשון מוציא את הסריגה החוצה. הסיבוב השני מכניס את הסריגה פנימה, וזה עושה לנו את הדוגמה הנפלאה הזאת. אז תכתבו לי איך אתן מרגישות עם החצי עמוד ההפוך, איך בעצם מרגיש לכם לסרוג אותו. מי שעשתה, אני אפילו לא זוכרת באיזה קורס לימדתי את זה, זה נמצא באחד הקורסים, אולי בקורס ציורים, אני רואה לייקים, אוקיי, יופי. אז תכתבו לי או שתעשו לייק או לב אם זורם לכן, אם הבנתם את העיקרון, כי זאת למעשה הדוגמה, ממש ממש קלי קלות, כיף לעבוד איתה. כן, נכון דייזי, זה בהחלט דרך מעניינת לסרוג. ובעצם אנחנו, יופי, נהדר. בעצם אנחנו לומדים לייצר איזשהו אפקט סריגה שעד היום היה לנו רק כשאנחנו סורגים בשורות. אז בעצם מה שאנחנו עושים עם החצי עמוד ההפוך, אנחנו מאתגר את המוח, נכון, מרגיש הפוך ליאת, נכון, יופי. מה שאנחנו, ברח לי קו המחשבה, רציתי להגיד משהו, אני בטח אזכר עוד מעט. אז מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו מייצרים את המרקם של סריגה בשורות, אבל בסיבובים. כי מה שראיתי המון המון דוגמאות של הדוגמת פטנט הזאת, ברשת, בשפות שונות, במדינות שונות, שבעצם כדי לייצר את האפקט, סורגים את זה בשורות, ואז תופרים מהצד. אז בשביל לחסוך את התפירה, אנחנו פשוט יכולות לסרוג את הכל הפוך. נילי כותבת שהיא נהנית לראות בזמן שהיא סורגת משהו אחר. בסדר גמור. זה נשמע מוכר האמת. זה מה שאני עושה כשאני סורגת דוגמה שאני מכירה ולא מצריכה ממני הרבה תשומת לב, אז אני מסתכלת גם כן על דוגמאות של סריגה. זה מאוד מרגיע אותי. אז הנה הגעתי אל סוף הסיבוב. אני יודעת כדי, לפי העין השטוחה שמרמזת לי, אל תסרגי אליי אחרת את תרחיבי. אז אני מדלגת עליה, אני מוציאה את הסמן, ובעצם סופרת 1 ו-2. זאת העין השטוחה, זאת העין שרשרת, ואני נכנסת אל הראש של החצי עמוד ההפוך הזה, וסורגת עין שטוחה, עולה עין שרשרת, ומסמנת את העין השטוחה. זה מאוד מאוד עוזר. ענבל כותבת לא מצליח לי, לא נורא, לא נורא, זה בסדר, אני אפילו התחלתי את ההדרכה, אני לא יודעת אם הייתי איתנו מההתחלה, ואמרתי זה לא תמיד מצליח בפעם הראשונה, וזה בסדר גמור, בסך הכל צריך לתרגל. אז עוד מעט ההקלטה תעלה לקבוצה, ותוכלי לראות ממש מההתחלה, ולתרגל איתי, ואני מבטיחה שעובדים עם ההדרכה המוקלטת בצורה רגועה,
אז אין את המתח בגוף, או אין את התחושה הזאת שצריך להספיק, ואתם עוצרות אותי, מעבירות אותי קדימה ואחורה, ובעצם מתמקדות בלימוד עצמו. אז לשים לב, אני חוזרת, אני עכשיו שוב סורגת את שורה מספר 2 של הדוגמה, שזה חצאי עמודים רגילים אל קשת אחורית, וזה מייצר לנו כניסה פנימה וגימור של הצלע. אני מזכירה, לא לפספס את החצי עמוד הראשון שהעין השטוחה נסרגה אליו. אני נכנסת אל קשת אחורית, מרימה רק חוט אחד ומסיימת סריגה של חצי עמוד. ולאורך כל הסיבוב אני סורגת חצאי עמודים רגיל רק אל קשת אחורית. נכון, נכון, טניה כותבת, טטיאנה, סליחה, אני סורגת המון שנים, תמיד יש מה ללמוד, נכון. תמיד יש דברים חדשים. אני בכלל, אתם, מי שמכירה אותי יודעת שאחד התחביבים שלי זה לפתור בעיות סריגה ולהמציא טכניקות חדשות. קורס הבבות שלי זה טכניקה שהמצאתי, איך לסרוג דוגמאות בלי הוראות סריגה, איך להסתכל על תמונה ולהעתיק אותה. הרחבות של שטיחים בסדנאות של השטיחים, אני מלמדת שם טכניקות סריגה בסיבובים שלא צריך לעבוד עם דוגמה. זאת בעצם התשוקה שלי, להמציא דברים איפה שנראה שכאילו כבר המציאו הכל. עכשיו זה באמת יהיה מעניין לראות אם אני אכין לכם הדרכות גם בשתיים או דוגמאות בשתיים, לראות באמת מה האתגרים שיש לכן שם, כדי שאני אוכל לתת לכן מענה במקרה הצורך. אז אני ממשיכה אל קשת אחורית, חצי עמוד. יש כל כך הרבה סוגים של תחים שמייצרים מרקמים שונים, גם במסרגה אחת, גם בשתי מסרגות, גם בסריגה טוניסאית שאני מודה שאני ממש מכורה לסריגה טוניסאית. זה פשוט עונג, זה כמו הגבול בין מסרגה אחת לשתי מסרגות. זה פשוט תענוג. וכל הדוגמאות האלה זה שפע, שפע של יצירה. אז הנה, אני ממש לקראת הסוף. העין השטוחה שלי מסומנת. אני סורגת את החצי עמוד האחרון אל קשת אחורית. ומסיימת את הסיבוב עם עין שטוחה, אני קודם כל יוציא את הסמן, בעצם מדלגת על העין שטוחה, מדלגת על העין, וסורגת עין שטוחה אל הראש הראשון. אז הנה שירקלה כבר סיימתי, יופי, גם אני סיימתי. אתם יכולות לראות שהאזור הזה של העין השטוחה בסוף הסיבוב, טיפונת טיפונת רואים אותו. אצלי רואים אותו עכשיו הרבה יותר בגלל שבהדרכה אני סורגת הרבה יותר רופף, אז העיניים השטוחות שלי גדולות, אבל כשאני לא בהדרכה והעיניים השטוחות שלי לא רופפות, הן בעצם נראות ממש כמו הפסים האלה, ואז לא רואים כאן. אתם תראו שכשתתרגלו למתח הסריגה והעין שטוחה תהיה במתח הסריגה הרגיל של שאר הסיבוב, אתם לא תראו כאן את הפס הזה. אז לא לדאוג, זה רק אני שאני סורגת משוחרר. ועוד דבר חשוב לי לציין, אנחנו מתחילים את הסריגה עם שורה שהיא בעצם מקווצת את העבודה פנימה, ולכן אנחנו גם רוצים לסיים את השורה האחרונה עם סיבוב שמקווץ את העבודה פנימה. זה אומר שכשאתן מסיימות לסרוג את החוטלות שלכן, אתן צריכות לסיים עם שורה מספר 2, שורה מספר 2 של הדוגמה, זה חצי עמוד אל הקשת האחורית. יש לנו פה שיער, אוקיי. חצי עמוד אל קשת אחורית, וזה בעצם סוגר את המראה של החוטלות. אגב, אנחנו שבוע שעבר סרגנו את הנעלי בית, מי שרוצה לסרוג את הנעל בית למגף, ולעשות את זה באותה הדרך. אין לי את הנעליים שסרקתי במידה שלי, כבר לקחו לי, אז אני אנסה לעשות פה הדמיה. מי שתרצה לסרוג את זה כמגף מהפתח פה, זאת גם אפשרות, ואז אתם בעצם שומרות
על האפקט של הדוגמה. אז תוכלו לשלב בין הנעלי בית בשורות לבין החלק העליון של המגף שנסרק בסיבובים. אורית שואלת אם אני יכולה להסביר איך לסרוג את הדוגמה בשורות. בטח, זה השיעור הקודם. השיעור הקודם סרגנו נעלי בית בכל מידה, וזה פשוט סריגה של חצאי עמודים אל קשת אחורית בשורות. ואז בשורות, כשאנחנו מסובבים את העבודה, באופן טבעי אנחנו מקבלים את הצלעות האלה. האתגר היה איך אנחנו מייצרים את הצלעות האלה בסיבובים, כי אנחנו הרי לא מסובבים את העבודה. זה היה יוצר מצב שאנחנו כל הזמן רואים את צד ימין פונה אלינו, ואנחנו לא רואים את הבליטות האלה, ועכשיו כשאנחנו סורגות חצי עמוד הפוך, אז אנחנו ממש מייצרות בדיוק את אותם הבליטות. יצא ממש יפה, כן. גליה שואלת אם לא עדיף לסרוג רצועה ולתפור. לדעתי לא. רוב הסורגות, אני אומרת רוב, אני לא מכלילה את כולן, לא אוהבות לתפור, או שהתפירה שלהן לא מדויקת, והרבה יותר קל פשוט לסרוג את הדוגמה בסיבובים, וכמובן שמאוד חשוב ללמוד לעשות דברים חדשים, כדי להרחיב את ארסנל הידע שלנו. אז ככה אנחנו סורגים את החוטלות, אפשר לחזור על שורות 1, 2, 1, 2, עד שמגיעים לגובה של השרוול שרוצים, ויש לכם חוטלות מהממות לחורף, שיקשטו לכן כל מדף, כל מגף. אז אני הולכת להכין עוד כמה, יש לי מגפיים בכמה גבעים, חלק אני ארצה שישב ממש קרוב לברך, חלק אני ארצה קרוב לקרסול, ואני מזכירה, המדידה של השורה הראשונה, זה פשוט מסביב ההיקף, ללא מתיחה אגב, שורה ראשונה ללא מתיחה, מסביב למגף או לנעל. כן, נילי, זה באמת, זה הופך את המגף להרבה יותר מעניין. אני כמובן מאוהבת במגפיים האלה, אני שומרת עליהם מכל משמר, יש לי אותם כמה שנים. אני אוהבת צבעים מיוחדים לנעליים, במיוחד למגפיים, ולי הייתה נטייה לקפל את הגרביים, אני רוכשת המון גרביים שהן מאוד מאוד ארוכות, גרבי ברך, ואז אני מקפלת אותם על הנעל. אז זה פתרון הרבה יותר יצירתי, יהיה לי כאן מגוון הרבה יותר גדול של צבעים ודוגמאות, וכל תחת הן יכולות לסרוג הפוך, ולראות איך מתקבלת לכן התוצאה. אם אתם אוהבות, אז יש לכן דוגמה משלכן. אז תודה רבה יקירות, אנחנו כמובן ניפגש בשיעור הבא, יכול להיות שנסרוג שוב עם החוט המהמם הזה, אני ממש ממש נהנית לעבוד עם חוטים עבים, יכול להיות שאני אמצא חוט עבה אחר ואני אספר לכם עליו את הפלוסים, מינוסים אם יש, קשה לי להאמין שאני אבחר בחוט שיש בו מינוס, אבל אנחנו נעבוד עם חוטים עבים כדי לייצר דוגמאות נפלאות, כאן אגב אני רואה כאן זה סרוג, נראה לי, בתמונה כמו מסרגה אחת. לא, זה שתי מסרגות. אז יש כאן כובע וצעיף. אפשר לעשות דברים מדהימים עם החוטים האבים האלה. ממליצה בחום להצטייד בהתאם לחורף. אז תודה רבה מתוקות, היה לי ממש כיף איתכן וגם בשיעור הזה. היה לי מעניין לראות אם אני אצליח ללמד אתכן משהו שהוא קצת שונה מהרגיל, ואני שמחה שנהניתן ולמדתן משהו חדש. ואנחנו נתקשקש לנו בקבוצה עד השיעור הבא. אני כמובן אעדכן אתכן יום שני הבא מה אנחנו הולכות לסרוג ביחד. אז סריגה מענה לכולן, מחכה לראות את התוצאות שלכן בקבוצה, ואני אוהבת המון. Bye-bye.